Dicen que por las noches no más se le iba en... שלום, שמי מירב, אני מטפלת רגשית ומדריכת הורים מזה שנים רבות. ולקראת שנת 2015 אני רוצה להעביר לכם בכמה וידאוים טיפ מאוד חשוב במערכת יחסים בין הורים וילדים. זה משהו שנמצא בכל בית וקיים בשפע ואין לו סוף. ולטיפ הזה קוראים אהבה. כיצד לחנך את הילדים שלכם עם הרבה אהבה. אני אוהבת להשתמש בדימוי של כוס. כוס שאפשר למלא ולמלא ולמלא באהבה, וכוס שיכולה גם להתמלא ולהתמלא ולהתמלא בפגיעות ובתסכול. אחד האמצעים שאתם יכולים להבחין מה חסר או מה קיים בבית שלכם הוא באמת לפי ההתנהגות של הילד. כאשר הילד שלכם נמצא ביום כזה שהוא מחפש תשומת לב והוא מתוסכל מכל דבר ויש התפרצויות זעם, אתם יכולים באמת לנחש שהכוס של הפגיעות שלו והתסכול התמלאה עד כדי שהיא גולשת. ולעומת זאת, הכוס של האהבה שלו התרוקנה והתרוקנה והתרוקנה, ולכן הוא לא מאוזן. ובאותו רגע אתם יכולים להחליט להשתמש בטיפ הזה. טיפ פשוט מאוד שקיים בשפע וקוראים לו אהבה. אז בווידאוים הבאים אני אסביר לכם קצת יותר. בינתיים, לחיים.